מזדרז, אי עכשיו. חג הסוכות נמשך 7 ימים. ובו 3 מצוות עיקריות. ישיבה בסוכה, מגילת ארבעת המינים, ומנוחת החג. מצוות ארבעת המינים. כדי לקיים מצווה זו, יש לאגוד גדולה, ברבה, הדס ומתון. עליהם יש לברך כל יום במשפחה. יש המאמינים כי לסוכה מגיעים המשפטים. אורחים בסוכה הארמית. האורחים הם בעצם האבות שמגיעים לבקר בסוכה. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד. הסוכה היא צריכה מסוכת בצמחים. אנו יושבים בה כדי לסיים את הציווי שאלוהים ציווה אותנו. בסוכות עברו 7 ימים למען ידעו דורותיכם כי בסוכות ישבתי את בני ישראל והצילו אותם ממצרים. והיתרה כ"ג. היום השביעי והאחרון של חג סוכות נקרא שנה רבה. במשרד השם זה, מכיוון שבתקופה שבית המקדש היה קיים, הכהנים היו לוקחים את הערבה משבעת המינים, והיו מקיפים את המזבח ומתפללים לבורא עולם. אנא השם שיענו. היום עורכים מנהגים שונים ביום זה, כל איש לפי אמונתו. יש רבים הנהגים להישאר ערים כל ערב שנה רבה וללמוד תורה.